וואלה, כל אחד נהיה לי פרופסור. מכירים את המשפט הזה? אז כן, בפרק היום שינהל את הסדרה שלנו, ניתן לכל אחד מהדוברים והדוברות להגיד מה הם מציעים על מנת שהיציעים שלנו יהיו מזמינים יותר, בטוחים יותר, ובעיקר פחות מאיימים, גזעניים ואלימים. כל פעם שהיה או אירוע אלימות, או אירוע גזענות כזה או אחר, או חשד לאירוע, הרגשתי תחושה שנכשלתי. המדיניות שלי הייתה אפס סובלנות. אוהדים אלימים הורחקו לשנים, כולל תביעות אישיות, בטח לא הייתי האיש הכי פופולרי במועדון. זה לא היה תפקיד שלי להיות הכי פופולרי. התפקיד שלי היה להביא 30,000 איש, לדאוג שיכנסו טוב וייצאו טוב ויגיעו הביתה בשלום. ובסוף, המשחק הזה הוא עבור האוהדים. בוא, נגיד את האמת, הוא לא עבור שום דבר אחר. שלומי, כאחד שמכיר את הכדורגל הישראלי על בוריו, ולמרבה הצער את האלימות והגזענות שבו, מה המצב היום בראייה לאחור? אני חושב שהמצב היום הרבה יותר גרוע ממה שהוא היה בעבר. אז אני חושב שהכדורגל לא מתנהל באיזושהי בועה, הוא מתנהל בתוך חברה מסוימת, שהיא חברה שחווה שינויים מאוד מאוד משמעותיים בכל מה שקשור לגזענות ואלימות, ואני חושב שאנחנו הולכים לקיצוניות עוד יותר גדולה. יותר גדולה. רוב האוהדים הוא רוב טוב. הקומץ, שמספרו אגב הולך וגדל, בעייתי. אז יש את אלה שצועקים שתהיה שואלי מכבי, יש את אלה שמזמזמים שתהיה שואלי מכבי, אוקיי? ויש את הנעמות, ויש את תואם המחבל. אל תספרו לי סיפורים שזה שניים, שלושה שלקחו חלק. אני רוצה לצאת בקריאה. מדינת ישראל תתעוררי. מדינת ישראל תצטרפי להתאחדות לכדורגל במאבק שלה, בנגע שהוא הרבה יותר גדול מאשר הכדורגל. אלא אם כן כולם בוחרים כאן להתעורר אחרי אסון. אם אנחנו לוקחים את הדוגמה של אנגליה לצורך העניין, דוח טיילור הגיע אחרי מספר של משהו גרוסו מודו, 120 הרוגים, אוקיי? 120 הרוגים עד שהבינו שיש להם בעיה והצליחו לייצר כדורגל אחר וחברה קצת שונה. אוי, אנגליה, אנגליה, קל לשכוח את המוניטין שהיה לאוהדי הכדורגל האנגלי. פעם המילה חוליגנים הייתה נאמרת כמעט בכל שיחה על כדורגל אנגלי, אבל היום? היום מגרשי הכדורגל באנגליה מספקים חוויה נעימה ובעיקר בטוחה לאוהד הממוצע. דוקטור שלומית גיא הקדישה את הדוקטורט שלה למהפך בכדורגל האנגלי ותספר לנו איך הם עשו את זה. האנגלים עשו תהליך מאוד מהיר אבל מאוד מאוד חכם. עכשיו תשאל אותי איך עושים את זה ואני אגיד לך ככה. אז קודם כל ברמה הטכנית, שיפוץ ובנייה מחדש של אצטדיונים, לא עוד עורבה, קופסה וכן הלאה. להוריד גדרות, כשאתה מגיע למקום שיש בו גדר, מיד יש לך תחושה של חוסר ביטחון. אז להוריד גדרות, הוצאה של שוטרים החוצה והכנסה של אנשי אבטחה עם וסטים, שבעצם אומרים, אנחנו פה כדי לעזור לכם, בואו ניקח אתכם למקום שלכם. זה הוסט, מארחים, נכון? בדיוק, בדיוק הוסט. וזה יכול לעבוד אצלנו? למה לא? לא, אני שואל, איך זה יכול? בטח שכן. שלושת בני שיחי, אני כאילו ירון לונדון עכשיו, הם אוהדי כדורגל, הפועל ירושלים, ביתר ירושלים והפועל תל אביב, כמעט נפלט לי רחמנא ליצלן, כי גילוי נאות, אני אוהד מכבי תל אביב, ליברפול והפועל בית שאן. תתחיל ממך, כן. מה אתה משנה ומה אתה עושה כדי שיהיה טוב יותר? משטרה מחוץ ליציע, מאוד פשוט. זה הדבר הראשון שבשנייה אחת פותר בערך 80% מאירועי אלימות בכדורגל הישראלי. אני הייתי מכניס אוהדים לתוך תהליכי קבלת ההחלטות, ואז אחריות היא על האוהדים ויותר קל לטפל בבעיות מבפנים ככה. באחריות אצל אוהדים, לא? אצלנו קיבלנו החלטה חד משמעית שאנחנו לא משתמשים בביטויים, לא של גזענות, לא הומופוביה, לא שירי שואה. וכשמישהו ביציע חורג, אנחנו דואגים ליישר את זה. והדבר השני, יותר נוכחות של נשים וילדים ביציע. ההתאחדות לכדורגל צריכה לעשות תוכנית חדשה ולרענן את כל מה שקשור לעונשים. בשיתוף פעולה עם המשטרה, עם המועדונים, הדבר הולך מתפתח לרמות, רק שלא נצטער אחר כך שלא עשינו דבר בעניין. אני חושב שזה תהליך, כמו בכל דבר, זה תהליך. אני חושב שברגע שיחמירו את הענישה, אז אנשים ידעו שיש להם מה להפסיד. אוהדים צריכים לבוא, לעודד, לתמוך בקבוצה שלהם, בשחקנים שלהם, ולא לעבור על החוק. ברגע שאתה בא למגרש כדורגל ואתה יודע שמה שלא תעשה, לא עשו לך כלום ואין לך מה להפסיד, אז אתה משתגע במגרש. אני עוקב אחרי הכדורגל הישראלי שנים רבות, גם כאיש מקצוע, גם כאוהד. בשבועות האחרונים, מאז שהתחלנו לצלם את התוכנית, ניסיתי לעקוב לא רק אחרי תוצאות המשחקים, מכבש, מבישל, מנפצע, אלא גם אחרי התהליכים שקורים מאחורי הקלעים.
קריאות גזעניות כלפי טוואטחה, סירוב של שחקנים לעלות עם חולצה נגד הומופוביה, המהפכה שעליה הכריזה ההתאחדות בתחום כדורגל הנשים, וכמובן שריפת מתחם המועדון של הפועל תל אביב ממש ביום המשחק נגד ביתר, אלו רק חלק מן האירועים שעלו לכותרות בשבועות שבהם צילמנו את פרקי הסדרה. אז הכדורגל מושפע מאוד מתהליכים שקורים בחברה הישראלית. אבל האם התהליכים האלה יכולים להיות דו-כיווניים? האם הכדורגל יכול גם להשפיע על החברה? אז אני אגיד שזה לא יכול להיות. כדורגל הוא כלי לשינוי חברתי. לצד השני שלו אנחנו רואים גם את הנזק שהוא יכול לעשות. כל פעם שיש אירוע של גזענות, כל פעם שיש אירוע של אלימות, כל פעם שיש אירוע של הומופוביה, אנחנו שומעים כותרות גדולות שמדברות על זה, אנחנו שומעים את השר הנכנס והשר היוצא מדבר על איך אפשר להילחם בזה, ובפועל אין מספיק עשייה בנושא הזה. העשייה צריכה להתחלק לחינוך, צריכים לעבוד מול האוהדים, לא נגדם, כדי לראות איך אפשר איתם להגיע ליציעים בריאים יותר. תראה, שחקני כדורגל הם בסופו של דבר פרסונות, הם רול מודל וילדים וילדות מעריצים אותם. אם הם לא יישאו קול ולא יהיה להם את האומץ לדבר, להגיד לאוהדים שלהם מספיק, כשאנחנו שומעים שירי שואה זה מפריע לנו למשחק, הם מפספסים את היכולת שלהם להשפיע על החברה. גם במהלך הסדרה, אתה יודע, היה לנו לא פשוט למצוא שחקני כדורגל שהתראינו. עכשיו, זה לא שהם לא מאמינים בעקרונות האלה, זה לא שהם לא רוצים לדבר, הם מפחדים שזה יתנקם בהם במגרשים. אתה אופטימי? אפשר לבעוט את הגזענות והאלימות מחוץ למגרשים, לאן זה הולך? אז ככה, אני בן אדם אופטימי מטבעי. אני באמת מאמין שאפשר להתמודד עם הדברים האלה. העניין הוא שצריך להחליט להתמודד עם גזענות ואלימות במגרשים, והכי הכי חשוב, להמשיך כל הזמן. אם אומרים, זהו, סיימנו את הטיפול שלנו בגזענות ואלימות, כי יציאי ביתר ירושלים או כי יציאי מכבי תל אביב נוקו מגזענות, זה יחזור להם מהדלת האחורית. חייבים, חייבים, חייבים להמשיך. מתן, תודה רבה. תודה רבה לך. תבורכו, ואני מקווה שהרגל שלי תעזור לבעוט את הגזענות והאלימות מחוץ למגרש. מעולה. הפועל, מכבי או ביתר, זה לא באמת משנה. כדורגל הוא אהבה. כדורגל זה תרבות, וכדורגל הוא חלק משמעותי מזהותם של האוהדים. אז כדי לתקן, פשוט קחו כדור ותבעטו את הגזענות והאלימות מהמגרשים.